עשרת ימי תשובה, הימים האלה הם ימים מיוחדים שעד כדי כך שאומר הרמב״ם שהיו רגילים חלק מהקהל, חלק מהאנשים, חלק מהעדות היו רגילים לא רק לומר זוכרנו מי כמוך בעמידה, לא רק המלך המשפט, המלך הקדוש אלא גם היו רגילים לומר במקום ברכת המלך הקדוש ובכן תן פחדך ובכן כל מה שאנחנו אומרים ביום ראשונה וכיפור היו אומרים בעשרת ימי תשובה ככה היו נוהגים לומר כך אומר הרמב״ם זאת אומרת שעשו שינוי לא רק מילה אחת פה מילה אחת שם שינוי גדול בתפילה חלק מהשינויים שאנחנו עושים היום בתפילה חלק מהם זה כתוב בגמרא חלק מהם תיכנו הגאונים להוסיף המלך הקדוש, המלך המשפט כתוב בגמרא זוכרנו מכמוך וכתוב לחיים טובים ובספר חיים זה נוסף יש מי שאומר נוסף אל תאמר את זה מה אתה מוסיף דברים בתוך גימא ראשונות שלא, שלא משנים בהם שום דבר? אומר הרן בשם מרי גיאת, הוא אומר, אף על פי שזה אדם לא יכול להוסיף שום בקשה בתוך גימא ראשונות, אבל כאן מכיוון שזה צורכי רבים על כלל עם ישראל, אז כולם אומרים זה, לכן מותר. אומרים הצפות, והלכתה כבטא דרבה. הגמרא דנה אם המלך הקדוש צריך לומר, לא צריך לומר, יצא איתו חובה, לא יצא איתו חובה. אז הגמרא אמרה שהלכתה כרבה, דצריך לומר המלך הקדוש והמלך המשפט, ואם לא אמר מחזירים אותו. ממשיכים הצפות וכן זוכרנו מכמוך וכתוב לחיים ובספר מחזירים אותו אם לא אמר עד כדי כך אומרים הצופות שאם לא אמר את הזוכרנו מכמוך מחזירים אותו כמו המלך המשפט המלך הקדוש בסוף אומרים הצופות ואומר רבינותם נראה לו שאין מחזירים אותו בזוכרנו מכמוך לא מחזירים אותו יש לנו כלל בגמרא, והכלל הזה הוא שייך לכל הדברים שבתפילה. כל מה שהיה קורבן בבית המקדש, מקריבים בבית המקדש באותו יום, ואנחנו באים להשלים את הדברים האלה, כמו יעלה ויבוא, כמו בשבת רצה. אם לא אמר, מחזירים אותו. אבל דברים כמו חנוכה, כמו פורים שלא היו בבית המקדש אז אלה, אם לא אמרת לא אמר, אה, על הנשיאים, אז לא, לא חייב לחזור גם זוכרנו וגם מי כמוך וגם, אה, אה, וגם אה, אוכטוב וגם בספר אם אדם אה, אומר רמה, אם אדם אה, אמר, ושכח לומר לא זוכרנו לחיים עוד לא אמר ברוך אתה השם אמר ברוך אתה לא אמר השם אז יגיד זוכרנו לחיים והמשיך הלאה אמר ברוך אתה השם לא יכול להגיד למדיני חוקיך לא חוזר לא חוזר אלא ממשיך הלאה אומר הבן אשחי ויאמר את זה בשמו הקולנו לא אמר בשמו הקולנו אומר הבן אשחי יאמר את זה ואלוקה ניצור רק הוא אומר שאת ה... בעל <הבאל> אבישחייקו אומר משם ערב תורה לשמה, זה אני, הוא עצמו, אומר מי כמוך אבה רחמן זוכר בצורה ולחיים זה שבח לבורא עולם שבח לא יכולים להגיד בשמע כולנו בקשה אתה יכול להגיד, זוכרנו לחיים, אלך חבד בחיים, אתה יכול לומר את זה אבל שבח לא מזכירים שום שבח נוסף בשמע כולנו אבל יכול לומר את כל הדברים כולם אם לא נאמר את זה באלוקי נצור אז זאת אומרת, יש שלוש שיטות. ישנה שיטה, שיטה שאומרת, בכלל לא אומרים זוכרנו. זה באמצע גימל ראשונות. בכלל לא אומרים בספר, זה בגימל אחרונות. ויש מי שאומר, חייבים לומר, ואם לא אמרת, אתה חוזר. בשולחן ערוך נפסקה הלכה, אם לא אמר זוכרנו ומי כמוך, לא חוזר. דהיינו, לפני שאמר ברוך אתה ה' אז הוא כן חוזר, אבל אמר ברוך אתה ה' לא חוזר.

רמב״ם בהלכות תפילה כל השנה כולה חותם בברכה שלישית האל הקדוש וברכת עשת עשרה מלך אוהב צדקה ומשפט ככה, ככה חותם ובעשרת הימים שמראש השנה עד מוצאי כיפור חותם בשלישית המלך הקדוש ובעשת עשרה המלך המשפט יש מקומות שנהגו להוסיף בעשרת הימים האלו בברכה ראשונה זוכרנו לחיים ובשנייה מי כמוך אב הרחמים ובהודעה זכור רחמך זה שאנחנו אומרים ומוסיפים בברכה אחרונה בספר חיים וכן יש מקומות שנהגו להוסיף בעשרת ימים האלו בברכה שלישית ובכן תן פחדך וכולי זה בפרק ב' בפרק י' אומר הרמב״ם שבברכה שלישית חותם המלך הקדוש, ואם לא חתם, חוזר לראש. אומר הרב"ד, יש מי שאומר שאינו חוזר, ומה שהגמרא אומרת לא יצא, לא יצא ידי ברכה כתקנה. אבל אם לא אמרת המלך הקדוש ואמרת לא אל הקדוש, אומר הרב"ד, יצאת ידי חובה. וכך גם סובר רביה. אבל מכיוון שבשולחן ערוך נפסקה ההלכה בשני מקומות המלך הקדוש, אם לא אמר המלך הקדוש, אז... ואמר האל הקדוש חוזר, ורמה לא חלק על זה, ובן אשחי הביא את הסברה הזאת, וכל החברים הביאו את הדבר הזה, כלומר, לא מקבלים את הסברה של ראבד ולא סברה של ערבייה, לכן אם לא אמר המלך הקדוש, אז חוזר. אבל, כתוב בשולחן ערוך, בסימן תקפ"ב, אם אמר אל הקדוש ותוך כדי דיבור נזכר ואמר המלך הקדוש איך אומר הבן ישחי וכך הייתה אמירתו ברוך אתה השם, האל הקדוש המלך הקדוש אין צריך לחזור למה? מקרה שאמרת את זה תוך כדי דיבור תכהנת מה יהדין אמר ברוך אתה השם האל הקדוש אתה חונן אתה אתה אמר מילה אחת ואחר כך אמר המלך הקדוש עוד לא עבר תוך כדי דיבור רק מילה אחת אמר וזה כל הפוסקים מסכימים שמכיוון שהתחלת ברכה שנייה שאחריה אז את הברכה ואתה חוזר לתחילת העמידה מה הדין? אדם אמר ברוך אתה השם האל הקדוש, עוד לא אמר אתה חונן ונגיד חזן או שמע, שאומרים המלך הקדוש? יש מי שאומר כל עוד שלא התחלת ברכה של אחריה, כאילו לא סיימת, ותגיד המלך הקדוש ויש מי שאומר לא, אם אמרת ברוך אתה השם האל הקדוש, הפסקת תוך אל מעלה מקנה דיבור, אתה לא יכול לומר המלך הקדוש לכאורה פשט השולחן ערוך ככה. למה? איך אומר שולחן ערוך? אם אמר האל הקדוש, בתוך כדי דיבור נזכר ואמר המלך הקדוש אין צריך לחזור, משמע שאם אמר את זה אחרי כדי דיבור, אז כן צריך לחזור. אבל מכיוון שאנחנו אומרים סווג ברכות להקל בכל מקום ומקום, גם כאן, אם אדם אמר ברוך אתה ה' מאל הקדוש. אגב אמר ברוך, המלך הקדוש עבר תוך כדי דיבור, אבל לא התחיל אתה המתוך ספק לא חייב לחזור אלא ימשיך הלאה. המלך המשפט המלך המשפט לכאורה מרן כותב לא אמר המלך המשפט חוזר כמו המלך הקדוש גם בגמרא כתוב לא אמר המלך המשפט חוזר כמו המלך הקדוש אלא מה שרמה בסימן קוף ק"י"ח אמר מקדר שהיום אנחנו רגילים להגיד ברוך אתה השם מלך אוהב צדקה ומשפט <coughs> מזכירים מלך, אז uh, כאילו אמרת המלך המשפט ויצאת ידי חובה, לא חייב לחזור. ומתשובות הרמב"ם, ככה משמע גם כן, שבזמנם לא היו אומרים מלך, אלא היו אומרים מלכות uh, השם אוהל צדקה או ועכשיו שאומרים מלך, אז כאורה, אם לא אמר המלך המשפט, לא חייב לחזור. מכיוון שרמב"ם פסק כך, ומכיוון שהבן איש פסק, אמר אף על פי שאנחנו בדרך כלל הלוכים כדעת המרן יוסף ולפי הדין צריך לחזור מכיוון שספק ברכות לעכל אם אמר המלך המשפט והמשיך הלאה להתפלל לא יחזור אם במקום על מקום לומר המלך המשפט ואם עבר הלאה לא, יגיד, לא יחזור אם ירצה לגמול תפילתו ולחזור ולהתפלל תפילת נדבה דבר אחר אבל מהדין לא חייב מכיוון שיש בזה מחלוקת ותמיד אנחנו אומרים, כל מקום שיש מחלוקת בפוסקים, האדם צריך להיות יותר זהיר. למה? אם, מהמלך הקדוש. לא, אמרתי, אני חוזר, כל העמודים שאני חוזר. לא פוסקים, לא כרבייה ולא כדעת, ולא כדעת אה, אה, אבל דבר שיש מחלוקת, תהיה לך מה לעשות, אם תחזור את זה אומר אחרת, אם תחזור את לדבר אחרת, אז הכי טוב, תזכור טוב, שמעשרת אמת תשובה לא תטעה בשום דבר מהדברים שצריכים להוסיף. זוכרנו מכמוך וכתוב לחיים ובספר מי ששכח ולא אמר אחד מהם ונזכר לפני ברוך אתה השם אז יאמרם באותו מקום ואם נזכר אחרי שאמר ברוך אתה ולא אמר השם גם כן יחזור ויאמר זוכרנו לחיים וכולי אבל אם אמר השם אז גומר הברכה או מתפלל כסדר ואין צריך לחזור, ולא צריך לומר, ולא יכול להגיד למדיני חוקיך, כי הכלל הוא כזה, כל דבר שאתה לא חייב לחזור, אתה לא אומר למדיני חוקיך. כל מקום שאתה חייב לחזור, אתה אומר למדיני חוקיך וחוזר. זה בעניין הזוכרנו. יש בעושה השלום מוסיפים גם כמתפילה לדעת המקובלים רק בעמידה אומרים עושה השלום בקדיש לא אומרים עושה השלום יש מוסיפים לאלה ולאלה לדעת המקובלים לא מוסיפים לאלה ולאלה יש באבית